puerta. Sencillamente, bienvenidos a todos, gracias por venir. Me parece que hemos congregado un grupo selecto de nivel de grupo. ברוכים הבאים לכולם. אנחנו מאוד שמחים שעל אף עבודתכם הקדושה בחינוך או הרבנות או הקהילות שאתם עסוקים, הצלחתם לבוא היום למעמד המיוחד הזה, איפה שמבקר אותנו פרופסור ירון הראל מארץ ישראל, שאתם כבר מכירים אותו, הוא פרופסור להיסטוריה יהודית, וכל פעם שאני מדבר איתו זה זכות גדול, כי אנחנו, עם ישראל, אנחנו היסטוריה. כל הקיום שלנו זה מבוסס על ההיסטוריה. וההיסטוריה שלנו היא שנותנת לנו את הזהות. אז לפעמים אנשים שוכחים מאיפה באנו, אז לא יודעים לאן הולכים. וכשמתמודדים עם בעיות חדשות, אם יש לנו את ההיסטוריה, איך היו עושים אבותינו, אנחנו נוכל לדעת איך להתמודד היום עם הבעיות, עם הרקע ההיסטורי של המסר שנתנו לנו אבותינו בימי קדם. לכן, כשיש לך פרופסור של היסטוריה ברמה של פרופסור ירון הראל, שבא לארגנטינה, אתה יש לך פה הזכות לדבר איתו פנים אל פנים, זה הזדמנות מיוחדת. לכן אנחנו דבר ראשון מקדימים את פרופסור בברכה, ברוך הבא, תודה רבה שהסכמת לבוא מזמנך, לתת לנו קצת מהידע העצום שיש לך בהיסטוריה של תולדותינו עם ישראל. הצוות שנמצא פה זה מורים, רבנים, מחנכים, מדריכים, עוסקים בחינוך היהדות, הנוער או הקהל הרחב, כל אחד בתחום מיוחד. יש אשכולל, יש של קהילות, של בית הכנסת, של בית ספר, של קהילה, את ארגנטינה, אתה יודע שזה קהילה, הקהילה, נמצא פה גם אשתו של פרופסור ירון, טבי, ופרופסורה סוסנה, שהיא גם כן פרופסורה של היסטוריה בארגנטינה, שלמדה בישראל, והיא גם מומחית וגם משנוגע בהיסטוריה של העולם הספרדי. אז בשבילנו זה, אני הייתי אומר, כל אחד פה נמצאים פה בתחום שלו, הוא יכול ללמוד הרבה ממה שאתה תדבר איתם היום, תדבר על הנושא מאוד מיוחד, ואני רוצה לברך אתכם ולהודות לכם שבאתם להשתתף, ותזכרו את הדברים האלו, יהיה לנו לתועלת גדולה. אז אני מפסיק לדבר, שלא תשעממו, ובואו נשמע את פרופסור ירון הראל. אנחנו אומרים לו ברוך הבא בשם השם. פרופסור. ברוכים הנמצאים, תודה רבה הרב יצחק על הכנסת האורחים, על הארת הפנים. תודה רבה לכם שבאתם. אתם עוד לא שמעתם אותי אף פעם, באתם בלי לשמוע, בלי לדעת מה יהיה. נקווה שיהיה בסדר. אני רוצה לפתוח בשאלה, אבל תענו לי בגילוי לב. מי ראה את הגמר של המונדיאל? תרימו ידיים. מי ראה את הגמר שלו? אז חס ושלום. כמה פעם? אתה לא. זה אמת. אז חס ושלום, אם היינו בתקופת המכבים, היינו אצל המתייוונים. נכון? לא עלינו. למה אני שואל ומה אני רוצה להראות בזה?
יש שינוי. מה שפעם נתפס לא נאמר חוכמה יוונית, אבל סוג של בילוי של היוונים. עכשיו, אני לא שאלתי על תיאטרון, על קולנוע, על מוזיקה, אבל הרבה אנשים יראי שמיים היום מקשיבים למוזיקה נוכרית, לפעמים גם שירת נשים, הולכים לקולנוע, הולכים לתיאטרון, והם אנשים יראי שמיים. אבל אם היו בתקופת המכבים, היו מהמתייוונים, כאילו, מה פתאום אתם הולכים לצורות בילוי של היוונים. אז זאת אומרת, יש, בין אם אנחנו רוצים, בין אם אנחנו לא רוצים, לאורך הזמן, לאורך הדורות, יש שינויים שמתהווים, והם מתהווים בצורה טבעית. אבל יש בהיסטוריה נקודות מפנה. לפני שאני אדבר על ההיסטוריה, אני אדבר על הבן אדם. לכל אדם באשר הוא, יש בחיים נקודות מפנה, שמה שהיה זה כבר לא מה שיהיה. למשל, בר מצווה. מה אומרים לך בבר מצווה? עד עכשיו לא היית אחראי למעשיך. מעכשיו אתה צריך להתנהג אחרת. אתה אחראי למעשים שלך, אתה לוקח אחריות על החיים שלך, אז אתה כבר לא הילד שהיית. אתה כבר משהו אחר. נקודה מפנה נוספת, חתונה. אומרים לך, עד עכשיו עשית מה שאתה רוצה, מעכשיו אתה עושה מה שהיא רוצה. אומרים לך, עד עכשיו חיית לבד. חיית לבד, עכשיו אתה חי בשניים, זה חיים אחרים. זה לא אותו דבר. אז החיים שלך משתנים. וכן על זה הדרך, יש נקודות מפנה. עכשיו, כמו שיש נקודות מפנה בחיים של הבן אדם, יש נקודות מפנה בהיסטוריה, שמה שהיה הוא לא מה שיהיה. נראה בעם ישראל. חורבן הבית. היהדות שלנו היא לא היהדות שלפני חורבן הבית. זה משהו אחר לגמרי. איך אמר רבי עקיבא? מקווה ישראל השם. עכשיו פתאום אין מה שיכפר עלינו, לא קורבנות ולא, כל זה נעלם. אנחנו, הריטואל שלנו, הפולחן שלנו, הוא בכלל משהו אחר. אז זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה, למשל, שהיא בעצם תמונת ראי, הפוכה, זה הקמת מדינת ישראל. כל ההלכה שלנו היא הלכה של הגלות. עכשיו שמגיעים לארץ ישראל, למדינת ישראל, ויש ריבונות יהודית בארץ ישראל, אז מה קורה עם ההלכה? איך מנהלים מדינה עם ההלכה? מדינה מתנהלת גם בשבת. מה עושים? מה עושים? איך מפעילים חשמל למדינה שלמה בשבת? ואם יש תקלה, כן מתקנים, לא מתקנים. צריכים לעשות איזה פרויקט גדול, ואם נעשה אותו באמצע השבוע, זה מפריע לסדרי החיים במדינה כולה. האם בגלל שזה מדינה מותר לעשות את זה בשבת? מישהו צריך לחשוב על זה. משהו השתנה, נכון? רק ברמז, אני לא רב ולא פוסק הלכה, אני רק אזרוק ברמז, ואני מתפלא, אני לא שמעתי שמישהו אמר את זה. כשהיה המקדש, במקדש היו מחללים שבת. במקדש הקריבו קורבן תמיד בשבת, אש, שחיטה, הכל היה בשבת. אז אולי צריך לחשוב גם במדינה יהודית, שאולי יש איזה פתח, אבל עוד פעם, זה סתם אני זורק לכם, תחשבו על זה, תדברו על זה. נקודות מפנה. אחת מנקודות המפנה המשמעותיות ביותר
בתולדות העם היהודי, בטח מבחינתנו, זאת הנקודה שבה מדינות אירופה החליטו להעניק ליהודים אמנציפציה. מה זאת אומרת? תמיד היהודים חיו לא בתוך החברה הסובבת, אלא לצידה של החברה הסובבת. הם ניהלו חיים מקבילים. עכשיו אתה אומר בגטו, הגטו זה רק באשכנז. בארצות האסלאם אין גטו. ולא להשתמש במונח הזה לגבי כלל העם היהודי, כי זה מונח שמיוחד לאירופה. בסדר? במזרח התיכון, אמנם חיו בשכונות נפרדות, אבל באופן וולונטרי. בחרת אל יהוד, במלאך, בכל מיני... אבל באופן וולונטרי. באירופה היהודים נדחקו לגטאות בכפייה. אז היהודים חיו לצד החברה שבתוכה הם יושבים, וניהלו חיים מקבילים. עד כדי כך שיש מקומות שאפילו לא דיברו את השפה. סלקה דעתכם שאתם לא תדעו ספרדית. לא יעלה על הדעת, נכון? אתם חלק מהחברה הארגנטינאית. אבל מגורשי ספרד, למשל, עד המאה ה-20, אלה שגרו בטורקיה, ביוון, לא דיברו לא טורקית, לא יוונית, הם דיברו לדינו. היהודים ברוסיה, בפולין, ברומניה, הם לא דיברו רוסית, הם דיברו יידיש. מתי הם כן דיברו? כשהיה מפגש כלכלי, אז היה להם אוצר מילים לצורך העניין, אבל לא היו אירועים חברתיים ביחד של יהודים ונוכרים. ומה קורה כשיש אמנציפציה? החברה הנוכרית אומרת, אנחנו מוכנים לאפשר לכם היהודים להיות חלק מאיתנו. לא ניכנס כרגע מה הסיבות ומה הביא לזה, אבל אנחנו מוכנים שתהיו חלק מאיתנו. אבל יש לזה מחיר. מה המחיר? אתם צריכים לדבר בשפה שלנו, אתם צריכים להכיר את התרבות שלנו, אתם צריכים להתלבש כמונו, אתם צריכים להיראות כמונו. עכשיו, בתמורה אנחנו פותחים בפניכם את כל מה שהיה סגור. למשל, לא יכולת ללמוד באוניברסיטה, עכשיו בכבוד, בוא תלמד. לא יכולת ללמד באוניברסיטה, בכבוד, אם אתה מצטיין, בוא תלמד. לא יכולת לעבוד בבנק, עכשיו בוא תעבוד. אבל אם אתה עובד בבנק, תלבש חליפה, תגלח את הזקן, אתה צריך להיות הופעה מכובדת בפני הציבור. אז זה הכניס את החברה היהודית לדילמה, כי המחיצות שהיו בין יהודים לגויים, המחיצות האלה הונמכו, אני לא רוצה להגיד הוסרו לגמרי, אבל הונמכו מאוד. וזו שאלה גדולה, האמנציפציה זה ברכה, או חלילה היא טומנת בחובה סכנה גדולה של התבוללות. ואני במאמר מוסגר, אני אומר, נדמה לי שזה הנודע ביהודה, הרב יחזקאל לנדאו, נדמה לי. נתן משל על האמנציפציה, הוא אמר משל לבן מלך, שהיה אהוב מאוד על אבא שלו, אבל עשה איזשהו חטא, והאבא שלו לא ידע מה לעשות. נתן לו אחד השרים עצה, תגלה אותו לאיזה אי. הגלה את הבן שלו לאי, וככה 20 שנה הבן הזה חי בעוני, רחוק מההורים. איך זה אוי לבנים שגלו מעל שולחן אביהם? ככה הוא היה. געגועים, רעב, עוני, בדידות. אחרי 20 שנה, 30 שנה, הוא רואה מגיעה אונייה לאי. אונייה מפוארת. מה האונייה הזאת מביאה?
בנאים, אדריכלים, כסף, זהב. מה קרה? אבא שלך החליט שמהיום והלאה לא תחיה בעוני, אנחנו נבנה לך ארמון, נביא לך את מיטב השפים, אתה תחיה פה חיים טובים. כמה שהוא שמח, אבל אחרי שהתפקח קצת מהשמחה, אמר, רגע, אז מה זה אומר? אם הוא בונה לי פה ארמון, הוא לא רוצה שאני אחזור? אומר הנודע ביהודה, אז מה זה האמנציפציה? זה אומר שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שנחזור לארץ ישראל? כי אם אתה אזרח שווה במדינה שאתה חי, אתה בעצם כבר לא בגלות, כי זה המדינה שלך. אין תחושה של גולה. נעלם. אתה יכול לבחור, אתה יכול להיבחר, אתה יכול להיות נשיא המדינה, על פי החוק. אז אין יותר גולה. ובאמת, האגף השני, הרפורמים, שתכף אני אזכיר אותם פה גם, ראו בזה אחרית הימים. זה אותה אחרית הימים. להבדיל, גם הרב רפאל שמשון הירש אמר, אנחנו צריכים, יש לנו משימה בין הגויים להפיץ את האור. מה עם ארץ ישראל? לאחרית הימים. אבל בינתיים יש לנו פה אמנציפציה, הכל טוב. אז האם האמנציפציה היא ברכה או חלילה קללה? מה הייתה התוצאה של האמנציפציה? קם בחור יהודי בבוקר ואומר, למה אני צריך להמשיך ללמוד בישיבה עכשיו? או למה אני צריך ללכת לעבוד פה ושם? אני אלך לאוניברסיטה. הולך לאוניברסיטה, סליחה, מחילה, עד היום אף אחד לא התקשר אליי להגיד. מה קרה עכשיו? אני לא יודע. הולך לאוניברסיטה. עכשיו, איך הוא הולך לאוניברסיטה? עם ציצית, עם זקן, נוריד. חליפה, נראה אחרת לגמרי. עכשיו הוא גם לומד את השפה. והנה עושים מסיבה. כל הסטודנטים. מה מגישים? לא בדיוק קשה. יוכל, לא יוכל. אין קולה, אין פנטה, אין מיץ אשכוליות, יש יין. ינסה. למה הוא לא מרים איתנו כוסית? יהודי, נתנו לך ללמוד איתנו, לא נאה לך להרים איתנו כוס. אתם מבינים את הדילמות האלה של היהודי? אם החיים מאפשרים לך, אז עכשיו ההלכה לא מאפשרת לך. אבל החיים נהיו יותר טובים. אז להיות נאמן להלכה, לא להיות נאמן להלכה. דילמה. סיים את הלימודים באוניברסיטה, סיים אותם בהצלחה. רואה מודעה, מחפשים מנהל בבנק. הולך לראיון, דבר עם מנהל הבנק, אומר לו, תשמע, אתה מתאים. אתה בדיוק מה שרצינו. ביום שני אתה מתחיל לעבוד, הנה שעות העבודה והימים. הוא מסתכל, נהיה לו חושך בעיניים, בשבת הבנק פתוח. מה הוא יעשה בשבת? הוא אומר למנהל הבנק, תשמע, וזה אומר לו, אדוני, אני נותן לך את האפשרות. הבחירה שלך, אתה רוצה לעבוד? תבוא בשבת. אתה לא רוצה? כל טוב. עכשיו, כל הפרנסה שלו תלויה בזה, כל הקריירה, כל החיים. מה יעשה? שאלה. התוצאה היא שיש שינוי גדול שבא לידי ביטוי בכמה אופנים.
האופן הראשון, התנצרות. התנצרות. מכיוון שאומנם החוק היבש נתן שוויון ליהודים, אבל מכיוון שלא היה תהליך חינוכי של כל הציבור לקבל גם את היהודים, הסתכלו עליהם עדיין כזרים. אז אם אתה רוצה להיות חלק מאיתנו, ואם אתה רוצה להשתלב, ועכשיו אתה לא יכול להמשיך לנהוג על פי ההלכה, אז הרבה התנצרו. עשרות אלפי צעירים יהודים התנצרו כתוצאה מהאמנציפציה. ואז באה התגובה השנייה, רפורמה. אתם יודעים למה קמה הרפורמה? להציל את היהדות, לעצור את ההתנצרות. כי אמרו הרפורמים, אי אפשר להחזיק את המקל בשתי הקצוות, אלא אם כן נמצא איזו דרך. בואו נבדוק מה אפשר, מה אי אפשר לשנות, וככה נוכל לאפשר לדור הצעיר ליהנות ממה שהאמנציפציה מאפשרת לו, ולא יתנצרו יותר. זה היה ביסוד הרפורמה. מה נהיה מהם אחר כך, זה כבר משהו אחר. זה פעם בהרצאה אחרת, אולי גם של מישהו אחר. אבל בשביל זה קמה הרפורמה, לעצור את תופעת ההתנצרות, ולאפשר ליהודים להשתלב בחברה הסובבת, בלי שזה ייצור אצלם קונפליקט. והתופעה השלישית היא החילון. חילון. החילון הוא לא רק בחברה היהודית, הוא גם מתחיל בחברה הנוצרית. הרב ישראל משה חזן, שאנחנו נדבר עליו, על הדברים שלו בדקות הקרובות, הוא טען שיש ליהדות ולנצרות אויב משותף, וזה החילון, הכפירה. אז אלה שלוש תופעות שממש שינו את פני החברה היהודית באירופה. אנחנו מדברים, אגב, אמנציפציה, אנחנו מדברים על השליש האחרון של המאה ה-18. אתן עוד דוגמה, האמנציפציה הזאת מאפשרת ליהודים לשלוח את הילדים שלהם לבתי הספר של המדינה. אז מבחינה אובייקטיבית זאת ברכה. מה שהיה אסור עכשיו מותר. אבל זה חורבן החינוך היהודי. הרי מה סוד קיומו של עם ישראל במשך 2000 שנה בגולה? זה החינוך היהודי. המוסד שאנחנו נמצאים בו עכשיו זה חלק מהסוד. השמירה על המורשת, על המסורת, לדעת עברית, כל הקיום של עם ישראל זה נס אחד גדול בגולה, אבל זה חלק שמסביר את זה. אז יש ויכוח בחברה היהודית, כן לשלוח את הילדים או לא לשלוח את הילדים. והוויכוח הוא בין תלמידי חכמים. הרב נפתלי הרץ וייזל למשל, אמר כן, כתב קונטרס דברי שלום ואמת, אומר כן, החינוך שלנו מתחלק לשניים, תורת האדם ותורת האלוהים. צריך קודם לתת תורת האדם, לשלוח לבתי הספר הזה, ועל הקומה הזאת לתת גם את מה ששייך לעם ישראל. והנודע ביהודה שכבר הזכרתי אותו פה, חרף וגידף אותו בדרשה שנתן בבית הכנסת בשבת, כי נפתלי הרץ וייזל כתב שם, כל תלמיד חכם שאין עמו דרך ארץ, זה על בסיס ויקרא רבה, נבלה טובה ממנו. כלומר, אתה חייב שיהיה לך גם השכלה כללית וגם השכלה... אז הנודע ביהודה חרף אותו.
לא אזכיר פה מה אמר עליו, אבל הוויכוח הוא ויכוח אמיתי. וזה לא ויכוח תיאורטי, זה ויכוח מעשי, מה עושים? אלה הבעיות. עכשיו, מי צריך להתמודד עם הבעיות האלה? רבנים. אין אז ראש ממשלה, נשיא וזה. קהילות היהודיות מתנהגות על ידי הרב וועדה, בעצם כמו היום, ועדה של גבירים, של בעלי הון, בעלי, שיחד מנהיגים את הקהילה, אבל מי שנותן את הכיוון הרוחני, בעצם זה הרבנים. ואז זה הרקע של הדברים שאנחנו נקרא היום. הטקסט שאנחנו נקרא מופיע בספר שאלות ותשובות חשוב מאוד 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 של הרב ישראל משה חזן, שם הספר כרך של רומי. מישהו עיין בו פעם בספר? אתם מעיינים בשו"תים של חכמים ספרדים? עסוקים בצורכי ציבור. בסדר. כל מי שעוסקים בצורכי ציבור באמונה, הקדוש ברוך הוא ישלם שכרם. למה הקדוש ברוך הוא ישלם שכרם? כי הציבור לא משלם. שו"ת חשוב מאוד, הרב עובדיה, זכר צדיק לברכה, מצטט אותו הרבה מאוד. הרבה מאוד. מי היה הרב ישראל משה חזן? נולד באיזמיר שבטורקיה בראשית המאה ה-19. משפחת חזן, משפחה של חכמים גדולים מאוד. הרב יוסף רפאל חזן, בעל פתחי לב, זה הסבא שלו. אחר כך היה ראשון לציון בירושלים, פתחי לב. גם כן ספר חשוב מאוד מאוד. הוא עולה עם אביו, כן, הרב חיים פלאצ'י, זה שאר בשרו, בן דוד. הוא סבא חזן, כן, בן דוד. חיים דוד חזן, הבן גם, זה דוד שלו, וגם הוא אחר כך נהיה הראשון לציון בירושלים. אז זה משפחת חזן, משפחת פלאצ'י, משפחה של גדולי תלמידי החכמים בארצות האסלאם. בילדותו הוא עולה עם אביו אליעזר חזן לירושלים, והוא מתחנך בירושלים על ברכי חכמיה. אדם מוכשר מאוד, אוטודידקט, לומד בעצמו גם שפות, השכלה כללית הוא רוכש לעצמו. בשלב הוא נעשה חבר בית הדין בירושלים. בשלב מסוים הוא נשלח כשדר, שלוח דרבנן, לאסוף כספים מהקהילות באירופה. והוא מגיע, בשנות ה-40 של המאה ה-19, הוא מגיע לאירופה, והוא רואה את המצב שאני דיברתי עליו עכשיו. הוא רואה חילון, הוא רואה רפורמה, נטישה של היהדות, דברים שהוא לא מכיר. בעיקר חרה לו עניין הרפורמה. האיש הזה הוא גדול המתנגדים לרפורמה. הוא קורא להם הכלבים הצועקים רפורמה ומודרנה. מאידך גיסא הוא גדול מביני המניעים של הרפורמה. הוא אומר לרפורמים, הוא כותב להם גם איגרת דברי שלום ואמת, כמו הספר של בייזל, מעניין. הוא קורא לרפורמים, הוא אומר להם, תראו, אתם צודקים בטענה שלכם שצריך לעשות שינויים בהלכה. אבל הדרך שלכם זאת לא הדרך הראויה. בואו אליי, נשב ביחד, נראה מה צריך לעשות. הקריאה שלו נותרה ללא מענה. משעה שכך, מכיוון שכך, הוא הופך להיות גדול האויבים שלהם, אבל הוא לא משנה את דעתו, ועוד נראה את זה, שאי אפשר שההלכה תעמוד במקום אחד.
הזמנים משתנים, המציאות משתנה, אתה לא יכול להישאר עם אותה הלכה כפי שהייתה קודם. והוא אומר, זאת הייתה דרך אבותינו. דרך רבותינו. לראות מה צורכי הזמן, ולענות הלכתית לצורכי הזמן. האיש הזה היה אדם שחושב מחוץ לקופסה. אתן לכם שתי דוגמאות. בגלל האמנציפציה, יהודים כבר לא נזקקים רק לבית הדין היהודי, אלא יכולים ללכת לבית המשפט. עכשיו, יש תחומים שאם אתה הולך לבית הדין הרבני, אתה תפסיד. אם תלך לבית הדין של המדינה, אתה תרוויח. איפה זה בולט? היום במדינת ישראל לפחות, בנושא של גירושים, של שאלת הרכוש בגירושים. נשים מעדיפות ללכת לבית המשפט של המדינה, כי הן מרגישות שהחוק הישראלי עושה איתם יותר טוב מאשר בית הדין הרבני. אז יותר ויותר יהודים מתחילים לפנות לבתי הדין של המדינה ולא באים לבית הדין הרבני, בדיני ממונות. רוב הרבנים מסכימים. הם אומרים, דינה דמלכותא דינה. כן? יש לנו בפרקי אבות, זה מתפלל בשלמה של מלכות, שילמה עם הוראה של מלכות, זה בית המשפט. ואז קרה מקרה. הייתה שאלה של ירושה של נחלה באיטליה, משפחת גליקו. ואחד התובעים, במקום ללכת לבית הדין הרבני, הלך לבית הדין של המדינה. והייתה שאלה גדולה. האם הוא עשה מעשה ראוי או לא? פנו לרב ישראל משה חזן, והוא כתב קונטרס שנקרא נחלה לישראל. בקונטרס הזה, נחלה לישראל, הוא אומר, בדיני נחלות וירושות צריך להמשיך וללכת על פי תורת ישראל ולא על פי חוק המדינה. אבל לא זאת החשיבה מחוץ לקופסה. מה שרציתי, נתתי את הדוגמה הזאת שתראו, עוד מעט תראה כמה האיש הזה פתוח, תבינו שגם בתחומים מסוימים הוא מאוד שמרן. איפה הפתיחות, איפה המחשבה מחוץ לקופסה? על הקונטרס הזה באים בהסכמה, כמדומני, אם אני זוכר נכון, למעלה מ-60 רבנים ספרדים ואשכנזים מכל רחבי אירופה. מי עוד בא בהסכמה על הספר? שני כמרים נוצרים מחצרו של האפיפיור. אין לזה אח ורע בתולדות הספרות ההלכה היהודית. שכמרים באים בהסכמה על פסק הלכה למה הוא הזמין שני כמרים לחתום? הוא רצה להראות שגם הוותיקן מסכים שהיהודים ימשיכו ללכת על פי תורת ישראל. למה חשוב הוותיקן? לא גמרתי לספר לכם את הביוגרפיה שלו. ב-1847 הוא ברומא, בא אליו קהילת רומא, אומרת לו בוא תהיה הרב שלנו. הוא מסכים, ו5 שנים הוא מכהן כרבה של רומא, של קהילת רומא. לכן שמו נקרא, שם הספר, כרך של רומי. ולכן גם ראשי התיבות של שמו, משיח משה ישראל חזן, זה בא ממשיח יושב בשערי רומי. כן? אחרי 5 שנים הוא רוצה לחזור לארץ, אין מטוסים, הוא צריך לשתות באוניות. הוא מגיע לקורפו, הקהילה עוצרת אותו, אומרת לו בוא תהיה הרב שלנו. הוא מסכים,
עוד 5 שנים הוא בקורפו. רוצה לחזור לארץ, לוקח אונייה לאלכסנדריה. קהילת אלכסנדריה אומרת לו, בוא תהיה הרב שלנו, והוא מסכים. 5 שנים הוא באלכסנדריה. שוב רוצה לחזור לארץ, מגיע לארץ ישראל, אבל נדמה לי שבאותה שנה הוא כבר נפטר, והוא קבור בצידון שבלבנון. זאת הביוגרפיה שלו. עכשיו, דוגמה לחשיבה נוספת מחוץ לקופסה. כשהוא היה בקורפו, באו אליו אנשי הקהילה ואמרו לו, תשמע, אנחנו רוצים לתת השכלה כללית לילדים שלנו. חוץ מהלימודים היהודיים הרגילים. ובשביל זה הבאנו 2 יהודים מאירופה, מגרמניה, מאיזשהו מקום. אבל מה קרה? הם גורמים לילדים שלנו לכפור בעיקר. הילד בא הביתה, האמא שואלת אותו, למה אתה לא נותן לי ידיים? וואלה, המורה אמר שזה שטויות, צריך לשטוף ידיים עם סבון. זה, כי יש חיידקים, אבל ליטול, מה זה ליטול ידיים? ועוד דברים כהנה וכהנה. עכשיו, תבינו את הבעיה של ההורים אז, הילדים כבר היו משכילים יותר מההורים. הילדים היו באים עם ידע יותר מההורים. תזכור. אמרו לו, מה לעשות? אמר להם, יש לי. מישהו מכם מוכן היה לתת להם תשובה? מה לעשות? מה? מה הייתם עושים? לא. מה לעשות עם החינוך? מה לעשות עם המורים? צריך להכשיר תלמידי חכמים שילמדו להם לחץ. מה? צריך להכשיר תלמידי חכמים שילמדו להם ילדים, השכלה כללית. טוב, זה ייקח זמן. נכון, צריך להשקיע בזה. אבל צריך מהר, אי אפשר להפסיק את הלימודים. אני אגיד לכם מה התשובה שלו. תזרקו את המורים האלה, תביאו במקומם מורים גויים. היה עולה על דעתכם? לא היה עולה על דעתכם. אמר להם, המורה הגוי לעולם לא יגיד משהו נגד היהדות. אנחנו מממנים אותו, הוא לא יגיד משהו נגדנו. וב' אם הוא יגיד, הילדים יגידו, טוב, הוא גוי, הוא נגדנו. זה לא שהם יקבלו תורה במרכאות מיהודים אחרים, שיראו להם שאפשר גם יהדות אחרת. דרך אגב, אם אני זוכר נכון, עוד אדם שחושב מחוץ לקופסה, שנתן אותה תשובה זה החתם סופר. אנחנו מכירים את החתם סופר כאורתודוקס, מייסד האורתודוקסיה מאוד, אבל הוא גם כן אפשר לימודי חול ואמר על ידי גוי, אם אני זוכר נכון. אז אתם רואים שזה תלמיד חכם, הרב ישראל משה חזן הוא תלמיד חכם מאוד, מאוד מיוחד במחשבה עצמאית, הוא אחד מההורגים הגדולים של העם היהודי במאה ה-19 באמת. כדאי ללמוד את הכתבים שלו. טוב, אז עכשיו אחרי שאנחנו כבר מכירים אותו ויודעים את זה, בואו נעבור לטקסט, יש נגיד לפניכם, בסדר? טוב. כל הזמן נמצא. אני אומר, אנחנו גרים בגלות היום. אנחנו בגלל של גלות עם ישראל, אבל מה שאתה, הפרופסור מאוד הדגיש, מה היה הגלות? כל הכאב של הגלות. הכאב של הגלות. גלינו מארצנו והתרחקנו, כל מה שאנחנו מתעלים על הגלות. זה לא אותה הרגשה, מה שהיה לפני האמנציפציה, מה שאנחנו עומדים היום, הגלות. יש כמה שמתפללים, מפני חטאינו גלינו מארצנו היום, פה, אבל באמת אם תשאל אותם, אתה רוצה לחזור לארץ? אני בכלל לא. זה בסדר. אז מה אתה מתפלל? לא היה, טוב מאוד שהדגשת את זה, היום יש גלות חדשה,
היום יש גולה לא גלות. גולה לא גלות, יש גולה ולא גלות. כל הניסויים של הגלות. הרבה מדינות אין להם. ואני חושב שהכל התחיל בנקודת המפנה, שאתה אומר שזה היה מפנה, לא? אתה יודע, זה נקודה בזמן. כן, של הזמן של הרבי הרב חזן. אנחנו היום, יש כבר שינוי כזה שאנחנו צריכים להתבורר, אבל לכן כל כך חשוב, בשבילנו מה שאתה מספר לנו, כי אנחנו צריכים עין אחד במציאות ועין אחד בתורה. לעשות, מישהו אמר לי, מה העבודה שלך היום? אז אני אמרתי לו, אני עושה סרף. סרף, איך אומרים? סרפים. כן, לגלוש. לגלוש, זה העבודה של הרב. לגלוש. זה המציאות, איפה, איך אני עושה בשביל שהתלמידים יבואו ללמוד תורה, יהיו יהודים וזה. אז לכן בשבילנו כל כך מרתק מה שאתה מספר לנו. טוב. הדברים שאנחנו נקרא מופיעים בספר של הרב ישראל משה חזן, כך של רומי. הוא מביא את השאלה שהוא נשאל. זה דברים שכותב הרב של קהילת פררה, אבל מזה שהרב ישראל משה חזן בוחר להביא את כל הדברים, וגם מהתשובה שהוא נותן, אחר כך אנחנו נראה כמה הדברים האלה נאמרו כאילו מפיו. הוא מסכים עם כל מילה פה, ובואו אנחנו נראה את הדברים האלה. על עניין גילוח בחולו של מועד. על עניין גילוח בחולו של מועד, אם מותר בזמן הזה למי שגילח זקנו קודם הרגל. זה עניין זה, אנחנו עוסקים, זה בעיה. עכשיו תראו, הגמרא במועד קטן, דף י"ד עמוד א', שמה אומרת לאסור את הגילוח בימי חול המועד כדי שלא ייכנסו מנובלים לחג. רצו שיבואו לבית הכנסת בערב חג מגולחים וצוצחים, כמו שאנחנו אומרים בצה"ל, אז הטילו סנקציה. אם אתה לא מתגלח בערב חג, בעברית אומרים אכלת אותה. אתה לא תתגלח עכשיו שבוע. אסור לך. עכשיו שאלה, אז אם התגלחתי בערב חג, אז למה אסור לי עכשיו שבוע להתגלח? נכון? זה סנקציה נגד מי שלא התגלח. אז למה אתה מעניש אותי אם כן התגלחתי? אבל איך ידעו? לא, אני התגלחתי. מה אכפת לך איך ידעו? מה זה מעניין אותך איך ידעו? איך יודעים אם בבית אתה שומר שבת או לא, מישהו מסתכל? זהו זה המצב. זה חוקן הכלל. אבל אתה לא יכול להעניש את כל הגל, בגלל שוטים שקלקלו, אתה תעניש את כל הציבור. ביום, הזמן משתנה, עכשיו אנחנו לא... הזקן... רגע, בא רבנו תם אומר, עוסק להלכה, אם מתגלח בערב חג, לא חייב, יכול להתגלח. יכול להתגלח. לא קיבלו את זה. לא התקבל. הגענו לתקופת האמנציפציה. באים לרב יחזקאל לנדאו, שוב הנודע ביהודה. באים אליו שניים שהם פקידים בכירים ברשות. אומרים לו, תשמע, אנחנו עובדים בממשלה, אנחנו נפגשים עם השר הזה, עם השר הזה, אנחנו לא יכולים לבוא בכל המועד לא מגולחים. זה לא מכובד, יזרקו אותנו מכל המדרגות. תיר להם. אמר להם, אם זה לצורך מסוים, תתגלחו. זאת אומרת, גם דעת רבנן לא נוחה מזה שלא מתגלחים בכל המועד. אני יכול להגיד לכם שרבנים בארץ נותנים היתרים על ימין ועל שמאל, אבל אף אחד לא נותן היתר גורף. אף אחד לא אומר, מספיק עם זה. אלא, יש לך בעיה כזאת, יש לך זה, אבא שלך היה נוהג ככה, תנהג גם אתה ככה. אז אתם רואים שבזמן האמנציפציה, כשיהודים מתחילים להתערב בין הגויים, הבעיה הזאת הופכת להיות אקוטית.
כי אם אתה רק בקרב היהודים, אז כולם ככה. אבל אם אתה הולך למקום אחר, בעיה. אז שואל הרב של פרארה, הוא אומר, האם מותר בזמן הזה למי שגילח סגנו קודם הרגל? אומר הרב ישראל משה חזן על השאלה הזאת. מי רוצה לקרוא את שלושת המילים הבאות? איפה? כן, בפסקה הראשונה, תשובה על עניין גילוח בחולו של מועד. אם מותר בזמן הזה למי שגילח זמנו קודם הרגל, שלוש המילים הבאות, מי רוצה לקרוא אותם? נו? אני לא מבין את הראשי דוד הזה. זה מליצה. אבל אתם מכירים את זה? זה לכאורה בערב היא באה. ואיפה זה לקוח? מגילת אסתר. אבל למה יש שני גרשיים שאתה חשבת שזה ראשי תיבות? הוא אומר, בערב היא באה. זאת שאלה ראויה. אבל שתבין שהוא לא קורא את זה בערב היא באה, הוא שם לך סימן, קרא את זה אחרת. אז הוא אומר, בערב היא באה, זאת שאלה לא קנטרנית, לא של מי שבא לערער את יסודי ההלכה, אלא זה בא מגבר שלם בתורה וביראת חטא, שיחיה לעולם אמן, וזה לשונו. כן, הוא אומר הרב בפרארה, לא איזה אחד שרוצה לבצע מהפכות סתם, אלא... עכשיו השאלה. אחי ורעם, כותב הרב בפרארה לרב ישראל משה חזן. אל נא ישת עלי חטאת אם אפתח פי בדבר אשר נשתברו בו כמה קולמוסים. וגדולי הדור, ראשונים עם האחרונים, עמדו עליו מזה אחד ומזה אחד. כי לא לכבוד עצמי אני דורש. יודע אני ערכי, כי אין בביתי לחם וסמלה, כן, זה ביטוי של ענווה. אמנם, אגב, אם אני פה אומר משהו שלא מובן, תעצרו אותי. כן, אני רואה פה תלמידי חכמים, אני קורא את זה ככה, בסטודנטים שלי אני עוצר על כל מילה. אמנם גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, כי מן העת אשר הוטל על צווארי מסע כבד, מאז שנהייתי רב קהילה, עכשיו אתה תזדהה פה עם המילים האלה. כי מן העת אשר הוטל על צווארי מסע כבד, ויותר מכוחי, נחמרו על ליבי דברי הנביא יחזקאל, אשר בהם קרא למנהיגי הדור בשם צופים, כמו שכתוב, צופה נתתיך לבית ישראל. מה הוא אומר פה? רב צריך להיות אדם שרואה למרחוק. הציבור רואה בגובה השטח. הרב צריך לראות קדימה. אני ממליץ לכם לראות ביוטיוב את הסרט על הרב עוזיאל. אתם תראו שם חכם אברהם שלם עליו השלום שהיה הרב פה בדרום אמריקה. בפתיח שלו, תכף אני אגיד על הפתיח, קוראים לסרט הזה הרואה למרחוק, או הצופה למרחוק. ככה הגדירו את הרב עוזיאל. הרואה או הצופה למרחוק. שם הרב שלם מתלהב בצפון. מנהיג! זה התפקיד של מנהיג בכלל, לא רק של רב. אתה צריך להיות מעל, לראות הרבה יותר רחוק. להבדיל, איך אמר פעם בן גוריון? אמר, אני לא יודע מה, לא מעניין אותי מה העם רוצה, אני יודע מה העם צריך. כן? אז הוא אומר, המנהיג צריך להיות כמו. ומן הזמן ההוא, שהתחלתי להיות רב, אשר הם לי כמו 11 שנה, נתתי אל ליבי לתור ולחקור על הרעה החולה אשר נהייתה בדורות אלה האחרונים.
הוא רואה את המצב שדיברתי איתכם עליו, אמנציפציה, רפורמה, חילון. כי בהם אנו רואים רבני הדור מקצה אחד, עושים כל צד ליישר ולקיים כל הנמצא כתוב בספר, בגמרא, ופוסקים כקטון כגדול. הוא אומר, אני רואה מצד אחד את האורתודוקסיה מביתו של החתם סופר. חדש אסור מן התורה, כלום. צילום מצב, הקפאה, זהו. זאת היהדות. וכל מטרתם וכל מגמתם הוא שלא יתבטל מכל דבריהם אפילו קוצה של יוד. אתם יודעים, האורתודוקסיה מה עשתה? אבל אני אגיד לפני כן, ספרדים לא היו אורתודוקסים. דעו לכם, עד שלא נפגשו הספרדים בארץ ישראל עם האשכנזים האורתודוקסים, הספרדים לא היו אורתודוקסים. כי מה אמרו האורתודוקסים? חדש אסור מן התורה. הרב ישראל משה חזן אומר, חדש אסור מן התורה זה החידוש הכי גדול שאפשר להגיד. מה פתאום חדש אסור מן התורה? מה זה הדבר הזה? זה לא דרך רבותינו. האורתודוקסיה אמרה, או שאתה איתנו, או שאתה נגדנו. או. אז הם עשו פירוט קהילות. אם אתה לא מציית לרב, אז אתה לא בפנים. אתה בחוץ. וזה הלך והחמיר. כי אז נולד המושג דעת תורה. אתה שואל את הרב עכשיו בכל עניין, גם אם זה לא עניין הלכתי, ומה שאומר הרב זה דעת תורה. סליחה, מה הוא מבין באדריכלות? מה הוא מבין אם אני צריך להתחתן איתה או לא צריך להתחתן איתה? מה הוא מבין אם אני אפתח את העסק הזה או לא אפתח? עכשיו, זה לא אומר שאי אפשר להתייעץ עם הרב כאדם חכם, אולי הוא כן מבין במשהו, אבל זה לא פסק הלכה. זה לא פסק הלכה. אבל האורתודוקסיה עשתה דעת תורה, מה שאומר לך הרב, לא משנה במה, זהו. אז הוא אומר, אני רואה המצב היום, יש לו תגובות. אחת היא התגובה האורתודוקסית. והתגובה האורתודוקסית אמרה להסתגר פנימה. העולם נפתח, אבל אנחנו מסתגרים פנימה. אנחנו לא נותנים לעולם החיצוני להיכנס אלינו. אנחנו נשארים אותו דבר. לבוש, שפה. בישראל מדברים יידיש. מתלבשים על מיטב האופנה באירופה של המאה ה-17. לא משתמשים את השעון של הקיץ. כן, בחלק, כן, נכון. טוב, אז זה האורתודוקסיה. והפך מזה, אבל מה המציאות של הציבור? העם מקצה אחד משליכים מעל שכמם כל מסע עבודת השם, ועוד מעט כי נחרטה כל חלקה טובה בישראל. תשמעו, בואו נסתכל על המציאות בעיניים מפוקחות. האורתודוקסיה נכשלה. רוב העם היהודי היום לא שומר תורה. רוב העם היהודי היום לא מגדיר את עצמו כשומר תורה. כן שומרים, יש הרבה מצוות. כיבוד אב ואם, כן, יש הרבה. עזרה, חסד, גמילות חסדים, יש. ברוך השם, כל ישראל שם חלק לעולם הבא. אבל לא שומרי שבת, כן? אז באיזשהו מקום צריך לשים על הלב, מנהיגי הדור שלנו היום, שיש מצב שהפכנו להיות מיעוט בעם ישראל. אלה שמגדירים את עצמם כשומרי תורה ומצוות. אז הוא אומר, מצד אחד אורתודוקסיה קשוחה, מצד שני רוב העם עוזב
ומי האיש אשר לא דעה ולא ישיב אל ליבו לאמור, אין זה מקרה. זה שיש אורתודוקסיה קשוחה וזה שהציבור בורח, זה לא מקרה. כי אם סיבה עצומה גלגל הדבר הרע הזה, ואם יוסר הסיבה, תתבטל כמו כן המסובב באחד. עכשיו הוא יסביר לנו מה הסיבה ומה התוצאה. ואחרי אשר נתייעצתי עם ליבי פעם אחר פעם, ולמדתי וחקרתי על קורות בני ישראל ומאורעותיהם, מכאן מצוות עשה ללמוד היסטוריה, האיר השם את עיניי, וראיתי כי הסיבה היא ביד הרבנים עצמם, אף כי כוונתם לשם שמיים. זה לא שהם עושים משהו, מבחינתם הם עושים משהו טוב, אבל הם לא מבינים למה זה גורם. ובידם של הרבנים לבטל המסובב ולהחזיר תפארת תורתנו הקדושה לאיתנה. למה? למה זה תלוי בהם? כי הנה ידוע ומפורסם מעמד ומצב איזה מנהיגי הדור בזמנים אלה. הוא מדבר על אמצע המאה ה-19. מזה אחד ישליחו אחרי גבם כל דבר הנוגע לדת ולאמונה, ויניחו ביד כל איש ואיש לעשות הישר בעיניו. זה ההפך מהאורתודוקסיה. זה התחילון. כן? זה החילון. עוזי, תעשה מה שאתה רוצה. לעומת זאת, האורתודוקסיה, מזה אחר, יקראו בקול גדול, אסור, אסור, בכל מה אשר הם הנדרשים. אמר לי פעם חכם עובדיה יוסף עליו השלום, אמר לי, הזמנתי אותו לבר אילן, שוחחנו, אומר לי, מה הבעיה להגיד אסור? לא צריך ללמוד בשביל להגיד אסור. לא צריך ללמוד. צריך ללמוד בשביל להגיד מותר. הגדולה של פוסק הלכה היא ביכולת שלו להיות חזק מספיק בשביל לקחת את האחריות ולהתיר. אתן לכם דוגמה שקרתה אצלנו במשפחה. דודי עליו השלום, החתונה שלו הייתה במהלך מלחמת השחרור. היה רעב בירושלים. אבל לכבוד החתונה הצליחו לשחוט כבש. בדקו את הכבש אחרי השחיטה, מצאו בעיה. מה לעשות? בלילה יש חתונה, מה עושים? סבי המנוח עליו השלום היה החזן של הרב עוזיאל. והרב עוזיאל גר בשכנות. לקח את הריאה, את הבא, והלך לרב עוזיאל. אמר לו הרב עוזיאל, תשאיר את זה אצלי, תחזור בעוד שעה, אני אבדוק ואני אגיד לך. חזר אליו, אמר לו הרב עוזיאל ככה. בזמנים רגילים לא הייתי מתאים. בגלל המצב בדקתי, מצאתי איזה פתח בהלכה שאפשר להתיר. זה לא הסוף. לך הביתה, תבשלו, תביא לי מנה, אני אוכל שכולם יראו שאפשר לאכול. אתם מבינים? דרך אגב, נדמה לי שהסיפור הזה מופיע בסרט שאמרתי לכם על הרב. זה לא חוכמה להגיד על כל דבר אסור. צריך לבדוק. במאמר מוסגר אני אגיד לכם, תראו, מה עשתה האורתודוקסיה ולמה הרפורמה התחזקה ולמה הציבור לא שומע על האורתודוקסיה? כי האורתודוקסיה אסרה דברים מותרים. עכשיו, פעם, לפני תקופת ההשכלה, הרבנים, תלמידי החכמים, הם היחידים שהיו
מבינים בעניינים האלה. היום, איך נגיד בליל הסדר? כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה. היום כל אדם יכול לפתוח ספר ולראות מה שהרב אמר זה נכון או לא נכון. אגב, זה גם עילה ללכת פחות לרבנים. מחילה זה לא אישי. כי מה אומרת התורה? כי יפלא ממך. אבל אם לא נפלא ממני, אני אסתדר. אז היום הרבה פחות נפלא מאיתנו, כי כולנו חכמים, כולנו נבונים. מה עשתה האורתודוקסיה? באו הרפורמים ואמרו, תראו, אנחנו לא מבינים מה הרב אומר בדרשה. הרב מדבר ביידיש, אנחנו רוצים שידבר בשפת המדינה. באה האורתודוקסיה ואמרה, לא, אסור לדרוש בשפת המדינה. מחילה, באיזה שפה אתה דרוש? ספרדית. זה לא אסור, אבל הם אסרו את המותר. באו הרפורמים ואמרו, אנחנו רוצים להתפלל בגרמנית. אנחנו לא מבינים מה אנחנו אומרים. אנחנו רוצים להבין את התפילה שאנחנו מתפללים. ההלכה אומרת שמע ישראל בשפה שאתה שומע. באה האורתודוקסיה ואמרה לא, רק בעברית. אסרו את המותר. כלל גדול בפסיקת הלכה, כשם שאסור להתיר את האסור, כך אסור לאסור את המותר. זה הכוונה של מנדלסון. מנדלסון עוד היה קצת לפני, כי הכל בא אחרי מנדלסון. הכל בא אחרי מנדלסון. אתם מבינים? אז כשציבור שהוא משכיל וכבר מכיר את ההלכה ואומר, רגע, הם אוסרים לי פה דבר שמותר, אז למה אני צריך לקרוא עליהם? אם אני לא סומך עליהם כאן, אני גם לא אסמוך עליהם בדברים אחרים. ואז מתרחקים. כבר אין אמינות. אז מה התוצאה, הוא אומר, שאומרים אסור אסור, ויוצא מזה, כי כל הרואה והשומע אותם, את האורתודוקסיה ואת הרפורמים ואת החילונים, התברך בלבבו לאמור שהדת והדעה המה כשתי צרות המתנגדות זו את זו. וכשני אויבים המתגברים זה על זה. וכשזה קם, זה נופל. או. לא גם וגם. או. אבל יש מציאות, אז מה עושים היהודים? ובני ישראל, אשר כל מחשבתם הוא לרוץ במרוצת הזמן. וכאן מכניס הרב ישראל משה חזן הערה בסוגריים, הערה נפלאה. אמת כי הוא זמן חביב, כי השם ציווה עליו יהי אור ויהי אור. מה זה יהי אור? Enlightenment, השכלה. אגב, יש חוקר אחד, נדמה לי שראובן בונפילד, שטוען שהרב ישראל משה חזן ראה את עצמו כגלגול או כממשיך של מנדלסון. אבל בגופו אנחנו רואים, האיש הזה היה משכיל בצורה מדהימה. אז עם ישראל חי בתוך מציאות, הוא רואה את המציאות, מה היא יכולה להציע לו, הוא רוצה ליהנות מזה, כן? ולכן, כן, הוא לרוץ ממרוצת הזמן, ולכן הרוג יערוג לראות בכל עבר ופינה, היהודים חופשים כשאר אזרחי הארץ, רוצים אמנציפציה, רוצים לחיות טוב, אבל ההלכה מפריעה, יש מחסום, אז מה עושים היהודים? בחשיל וחלפות, בגרזנים ופטישים. יהלמון כל בניין תורתנו הקדושה, פה הוא מדבר על הרפורמים, אשר כפי מזימותיהם היא מחיצת בידול המוטלת בינם ובין הדרור אשר הם מבקשים.
זה הניתוח שלי. ההחמרה, החומרה, האיסור, הביא לידי זה שבועטים בהכל. כי זה מפריע, אי אפשר לחיות. אבל, אומר הכותב, אמנם לא חנו, וידוע ומפורסם היסוד אשר יסד רבנו הרמב"ם ז"ל בהרבה מקומות מספריו המופלאים, כי היה עיקר מונח אצלו שהדת האמיתית והשכל מרואה אחד ניתנו, ולזה צריך שיהיו מוסכמים בתכלית. אם אני טועה ביער, זה לא אומר שאין דרך נכונה. הדרך קיימת, רק שאני לא רואה אותה. זה היסוד בדברי הרמב"ם. אין ניגוד, לא יכול להיות ניגוד בין התורה לבין המציאות. לא יכול להיות, אין דבר כזה. התורה היא תורת חיים. פעם אמר לי הרב גורן, זכר צדיק לברכה, אמר לי, אני לא מאמין בדבר הזה של גוי של שבת. הוא אומר לי, לא יכול להיות שאנחנו לא נוכל לקיים את התורה בשלמות, בלי להזדקק לגויים. לא יכול להיות. יש איזה דרך, אנחנו עוד לא יודעים אותה. אם כן, ליבי נכון ובטוח, שאם המורה לצדקה, הרב, אשר בכל עיר ועיר, יעטו שכמם לסבול, ויחקרו על מצב ישראל בדור הזה, ויחזיקו בידם הרסן, כלומר, ייקחו אחריות כמנהיגים. מה זה יחזיקו בידם הרסן? אני אוהב לתת את הדוגמה הזאת. תסתכלו כשאתם אחרי השיעור הזה הולכים ברחוב, תראו אנשים שהולכים עם כלב ורצועה, ותשאלו את עצמכם מי מוביל את מי. האדם את הכלב או הכלב את האדם? הנמשל הוא, אנחנו הציבור, מחילה, אנחנו הכלבים. עכשיו, האם הרבנים, מנהיגי הדור, מובילים אותנו, או שאנחנו מובילים את הרבנים? למרבה הצער במדינת ישראל, הציבור מוביל את הרבנים. כשרצו לפתוח מדרשות ואולפנות לבנות, הרבנים התנגדו. היום הם מלמדים שם. שלאה שקדיאל רצתה להיות חברת המועצה הדתית. זה גוף מנהלי, זה לא גוף דתי. הייתה התנגדות רבנית מקיר לקיר. היום אפילו נשים הן יושבות ראש המועצות הדתיות. שרצו להיות טוענות רבניות. הייתה התנגדות. היום יש ויש. משגיחות כשרות. הבנתי שפה יש משגיחות כשרות. בישראל זה היה סיפור. לא רצו. אז מה קורה? בסופו של דבר, הציבור מושך, וההנהגה הרוחנית בסוף בעל כוחה עונה אמן. הוא אומר, פה צריך להיות להפך. אתם, מנהיגי הדור, צריכים לראות למרחוק, לראות מה הבעיה, להקדים תרופה למכה. להקדים תרופה למכה. במסגרת עמותה. חס ושלום, לא נגד ההלכה, אבל תראה, תברר, קודם כל תברר. תיכנס לעומק. אז, ויחזיקו בידם הרסן, וינהיגו לאט לאט קורות הזמן ופקעיו. והמון התנועה, ועכשיו משפט מפתח. ויתירו מה שבידם לאמור, ראה זה מותר הוא. אז צאן מרעיתם יטה אוזן לדבריהם, שיאסרו הדברים שאין לאל ידם להתיר. אם יבוא הרב להגיד, תראה, עשיתי כל מאמץ, בדקתי, זה אני לא יכול להתיר. למשל, בקדושת יום טוב שהזכרתי, הרב ישראל משה רזן
הוא אומר לסוחרי מנטובה, תראו, אתם צודקים והכל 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 והכל. סוף הפסיקה, צר לי. אני לא יכול להתיר לכם את זה. תכף נראה איך כן אפשר. יש לו שיטה. שיטה שלדעתי יהיה רק בימות המשיח. אבל יש שיטה. תכף נראה. אבל הוא אומר להם, תראו, בדקתי וזה, אני לא יכול להתיר. אבל הם סומכים עליו, כי הם יודעים שכשהוא יכול, הוא יתיר. אבל ככה אתה מרוויח את אמון הציבור. הציבור אומר, אוקיי, אם הוא אמר, כנראה שכך. ועל ידי זה, תורתנו הקדושה והדעה ישבו לבטח, כשני אחים גם יחד, וילכו ולא יעפו, ירוצו ולא ייכשלו, ובני ישראל ילכו בדרך התורה ובאורח השכל והדעת, כי זאת היא התפילה העולה בית אל, ויזרח להם שמש העושר הזמני והנצחי, כלומר, יהנו גם בעולם הזה וגם בעולם הבא, תמצאו חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואנשים. מעניין אותנו כשאנחנו בגולה מה חושבים עלינו גם אלה שמסביב, ואני מוסיף במאמר מוסגר, חשוב במדינת ישראל גם שהציבור החילוני יסתכל על הציבור הדתי מתוך קנאה וואלה, ככה צריך לחיות. ככה זה, אלה חיים אמיתיים, חיים מלאים. ולא חלילה להפך, תראה, אלה שייכים למאה ה-16. תמצאו כאן בשכל טוב בין אלוהים ואנשים, וכל רואיהם יאמרו עליהם, רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. עד כאן הדברים האלה. עכשיו, מה אומר הרב ישראל משה חזן? איך אפשר לסדר את הדברים? יש לי עוד זמן? סיימנו. 10 דקות. אם התעייפתם תגידו. אומר הרב ישראל משה חזן, יש דרך להביא לשינויים בהלכה. הדרך היא לאסוף, אתם יודעים מה, אולי נקרא את זה בדף השני, בצד השני, תסגרו איתי מלמעלה. איזה מספר? 6. טוב, על 5 שנים, 5 זה קצת הומוריסטי, אני אגיד לכם מה זה 5. 5 זה, יש סיפורים עממיים, אחד הסיפורים העממיים של אדם בשם אבו נימר, וזה גם טוב איך מנהיגים ציבור. הוא אומר, ממשלה אסור תלחץ יותר מדי על אנשים. אם יש לה שכל, תחזיק אותם ביד כמו מחזיקים סבון רטוב. כמו שאומרים סבון רטוב. תלחץ קצת, הכל בסדר. תלחץ יותר מדי חזק, בורח מהיד שלך. זה אומר, קורא להנהגה הרוחנית עם הציבור. אם אתה לוחץ אותו יותר מדי, יברח לך. אין בזה. טוב, עכשיו בואו נראה, זה היה התנחת קום. שאלו אותו סוחרי העיר מנטובה, הם אמרו לו, תשמע, הזמנים השתנו. מתי נפסיק כבר עם יום טוב שני של גלויות? הנה אתם עכשיו, אנחנו מתקרבים לחג הפסח, תמי ואני עשינו חשבון מה יעבור עליכם בשבוע הבא. פסח, שני, שבת, שביעי של פסח, שני. וואי, איך אתם עומדים בזה? אמרו לו, תשמע, מספיק. יש לנו לוח, אנחנו כבר יודעים הכל, אבל מה הבעיה שלהם? זה לא עניין עקרוני. הם אומרים, אם אנחנו סוגרים את העסקים שלנו ביום טוב שני של גלויות, המתחרים הנוצרים שלנו לוקחים את כל הלקוחות. אין לנו את הלוקסוס הזה לא לעבוד. הוא כתב קונטרס קדושת יום טוב.
עכשיו בואו נראה בשש, תספרו איתי מלמעלה. 1, 2, 3. מילה שלישית. מילה רביעית, ודאי, ודאי. הוא אומר, אם היינו רוצים שישמעו עוד פעם לרבנים בצורה, מה אנחנו צריכים לעשות? ודאי היה מן הדין להתאסף אל מקום אחד גדולי חכמי ישראל שבכל חלקי הכדור, כדור הארץ, הגדולים, בכל חלקי הכדור, הגדולים בחוכמת התלמוד והדינים וביראת חטא ובידיעת העולם וצורכי השעה. לא מספיק שלמדת בישיבה. לא מספיק שאתה גאון בתורה. האם אתה מעורב בין הבריות? האם אתה מכיר את הבעיות שאיתם מתמודדים, הציבור מתמודד? כשהבן הבכור שלי הלך לישיבה, הוא חזר מהישיבה עם כל מיני מנהגים שהוא למד שם, שלא היינו נוהגים אצלנו. אמרתי לו, תשמע, אתם בישיבה חיים במעבדה. אתם חיים במקום ששם אתם יכולים לעשות עם עצמכם מה שאתם רוצים. לקבל עליכם את זה, לקבל את זה. בחוץ זה אחרת. משפחה זה אחרת. יש אחד שחושב ככה, יש אחד שחושב ככה, יש אחד... צריך לדעת... עכשיו, אם הרב לא יודע מה באמת מטריד, זה כמו ששר האוצר לא מבין שיש עניים ומה העני סובל. אתה לא יכול לטפל בעניינים שלו בלי שאתה מבין אותו. אותו דבר, לכן אומר הרב חזן, צריכים להיות לא רק גדולים בתורה, אלא גם בידיעת העולם וצורכי השעה. ואז כשנתכנס וניסה וניתן בכמה דברים בהלכה שצריך לשנות. איזה דברים? שיש בהם משום איבה ושנאת הבריות. למה? כי זה לא כמו פעם, יש אמנציפציה, עכשיו אנחנו חיים עם הארגנטינאים. אנחנו לא חיים לבד. אתם יודעים, בישראל זה בעיה שעולה כל פעם, כי יש לנו עולים מרוסיה, שלא כולם יהודים, על פי ההלכה. אבל הם חלק מהעם, הם משרתים בצבא, ואם חס וחלילה מישהו נהרג, איפה לקבור אותו? הלו? עכשיו אני עוד פעם, אני לא פוסק הלכה, אני רק אומר מה התחושות שמתעוררות בציבור. יש איבת הבריות, יש דרכי שלום, יש 1001 שאם אתה רוצה, אתה יכול למצוא פתרון. ושנאת הבריות, עוד דברים שיש בהם משום גידול כבוד הבריות, או משום הפסד מרובה, או משום שעת הדחק, לפי שינוי המקומות ושינוי העיתים. כלומר, אומר הרב ישראל משה חזן, ההלכה היא לא אותו דבר בכל מקום. כל מקום יש לו את הצרכים שלו, את המנהגים שלו. עכשיו, זה נשמע כאילו חדשני, אבל זה כל כך ברור. כשיושבים 3 שופטים, 2 מזכים ואחד מחייב, הם קיבלו את אותם הנתונים. אבל אלו ואלו, דברי אלוהים חיים. זה ככה וזה ככה. אז ההלכה לא צריכה להיות אותו דבר בכל העולם היהודי. תלוי. תלוי. לפי שינוי העיתים. וכמה, עכשיו הוא אומר אפילו, תראו, עד עכשיו הוא נתן דברים שיש בהם, צריך לשנות בגלל יחסים בין אנשים. יהודים וגויים או יהודים בתוך עצמם. אבל הוא אומר, אפילו וכמה שבותיים, אפילו דברים מדי רבנן, וכמה פרטי מלאכות רחבות ועסקים גדולים הנוגעים לחלל ליבם של ישראל. עכשיו הוא מדבר עליכם. המטופלים בבנים בארץ לא להם, ואינם יכולים לפשוט ידיהם בכל מלאכה וחוכמה, לצאת ידי חובת פרנסתם. עכשיו הפתעה. וידי חובת המותרות. אופה, פתאום אכפת לך גם המותרות? אבל כן, הוא אומר. אבל כן, הוא אומר, זאת המציאות, כי המותרות היום, אשר נעשו חוק בלי יושבת. אתה לא יכול להגיד היום ליהודי, מזה אל תהנה, אם זה מותר. כן?
צריך לראות איפה אפשר לעשות שינוי. וכאלה רבות לפי צורך השעה וצורך הזמן, תראו, כי באמת יש ויש ויש. כלומר, הוא אומר, לא דבר אחד צריך לשנות, לא שני דברים. יש הרבה מאוד דברים שצריך לשנות בהלכה, אבל רק ככה. לא כמו הרפורמים. צריך להתכנס, כל אחרי אמרתי, זה יהיה בימות המשיח. עכשיו הוא מספר על עצמו. מה הוא עשה צעדים מעשיים? הוא אומר, האלוהים, מבחינת בואי באלה המקומות לאירופה, כבר עלה בדעתי לקבץ אותם, את הדברים שראוי לשנות אותם, בקובץ אחד, והיו לאחדים ביד הקורא בקונטרס, וכמעט חיבור שלם, בשם מקבץ נדחי ישראל. הוא חיבר ספר, עם כל מה שלדעתו ראוי לשנות בהלכה. הוא פרסם? הלוואי, אנחנו לא ידוע איפה זה. כי באמת ראוי לבקש ולחפש ולחזור על כל הצדדים וצידי צדדים למצוא יותר לדבר שאין העולם נזהרים בו. אתם שמים לב מה הוא אומר? ההתנהגות של הציבור היא פקטור בפסיקת הלכה. היא פקטור בפסיקת הלכה. אם אף אחד לא מקיים, תראו, גם לא המצאה. מה? הגמרא לא אומרת הלכה ואין מורים כן? גם אומרת, זאת ההלכה, אבל לא פוסקים. למה? אף אחד לא ישמע את זה. או שאינם יכולים להיזהר בו. גם זה פקטור. וכמו שכתב גדול אדוננו מהרשד"ם, כמו שכמה גדולים אשר מהם אנחנו שותים, כל אחד בדורו הלכו בדרך זה להליץ או לבקש תרופה לפני דורם על כל דבר פשע דהתייליד באו, כנודע ומפורסם הלא בספרותם, כי ידועים המה לכל תופס ספרי ההוראה בידו. מה הוא רוצה להגיד? הוא אומר, וזה הוא כותב במקום אחר, בספר אחר, נדמה לי בקונטרס יום טוב, יש לו ביקורת קשה מאוד על רבני אירופה. שבגלל שהם לא לומדים דיין, שהם עוסקים בפלפול, במקום לעסוק כשמה תעליבא דהלכתא, בגלל זה יש להם יראת הוראה. בגלל זה הם לא מסוגלים באמת לפסוק הלכה ולעמוד מאחוריה. אז הוא אומר, כל מי שמכיר את הספרים של רבותינו, יודע שזאת הדרך. זאת הדרך. ועכשיו אנחנו הולכים לקרוא את אחד הקטעים המרגשים ביותר שאני מכיר בספרות ההלכה. הוא אומר, והעידה לי עד ודיין אחד, קדוש אביר הרועים, מראי דעלעד ישראל, בארץ הגליל, העודנו חי, שיחיה לעולם אמן. למי הוא מתכוון? שם נסיעה? לא. היה אצלו בביקור השדר, חיים שמואל הכהן קונורטי, לא יודע מי מכם שמעו את השמות, אבל אני כבר מיואש מזה. הוא היה הרב הראשי של טבריה, חכם ראשי בטבריה, והוא הגיע כשדר לרומא. עכשיו אין טלפון, אין זה, הוא היה אצל הרב ונסע. אז הרב אומר, אני לא יודע, הוא עדיין חי, קיים. העודנו חי. עכשיו הוא מספר שכשהאיר אל עבר פניי בשליחות מצווה, כן, שדר, הן בעודי משיח יתיב הפיתחא דרומי, כבר הסברתי לכם את זה, איסר בשערי, אוסר ומתיר, כן? מרוב שיחי וצערי על מאורעים אשר לא טובים במדינות ההם, שאגתי מנהמת ליבי עם הרב הגדול ההוא נטרי רחמנא ופרקי. וגיליתי לו מצפוני ליבי. כל מה שקראנו עכשיו, הוא אומר, סיפרתי לו. והתווכחנו על כמה פרטים מתוך פלפול ועומק הדברים. עכשיו שימו לב, תראו, איזה קטע, אם אני אבכה, תסתכלו. והוא הרב נטרי רחמנא ופרקי.
זלגו עיניו דמעות. וכה השיב לי וכה ענני. מר, אתה תתעסק בחיבור הנחמד הזה. הכובד שאתה אוסף פה את הדברים שלדעתך ראוי לשנות. ויאסף לכל המחנות כי יד השם הטובה עליו. ואחרי שתגמור לחבר את הספר הזה, וישלח אותו לידי לארץ ישראל, תיבנה ותיכונן. ואני אקדיש עצמי, וארכב אוניות, ואפנה לסובב נתיבות כל בית דין ישראל למקומותם, למען יבואו על החתום. היש חשק נפלא לטובת עמנו יותר מזה? למה? עכשיו תראו, זה הקטע המרגש. שבאמת ואמונה, ליבנו בקרבנו המשימס, לבקש תרופה למחלה בכל מה שביכולתנו. ולא כאיזה טיפשים שבדעתם, שאומרים על הרבנים, שאין אנו מרגישים בצורך הזמן וצורך השעה. אחווי, מי כל המורים החדשים, מי כל הרבנים הרפורמים, האחרים, ישרף ליבו על טובת הדת וטובת האומה והצלחתה, כחכמי ישראל המובהקים, שהם באמת רואים נאמנים, בלתי שום צד פנייה שבעולם. כי מה המגמה של הרבנים הללו צריכה להיות, או כפי שהוא רואה את עצמו ואת מרעיו, מה המטרה שלהם? כי כל מגמתם להשתדל להנחילם לעם ישראל, בית עולמות, תביאו את כולה, תבינו תקילין, עולם הזמני, את העולם הזה, בכל דבר המותר והיפה והנעים, בעיני אלוהים ואדם. מי זה אדם? גם הגויים, כולם. עכשיו תראו, קטע מדהים. ואפילו באיזה פרטים, לסגור עינינו ולהשתמש בכמה כללים טובים שהורונו אבותינו ורבותינו, נאספו רובם אל עמם. מה הכללים האלה בפסיקת הלכה? מוטב שיהיו שוגגים, לא כולי עלמא דינא גמירי, כל ישראל בחזקת כשרים הם, אי אפשר להוכיח לסוף ישראל להיות חסידים, וכאלה רבים, כדי שלא יצאו לתרבות רעה. אספר לכם שני דברים. סיפר הרב אליהו בירנבוים, שהוא ביקר אצל הרב ציון לוי, זכר צדיק לברכה, בפנמה, ולי קרא אותו סיפור עם הרב תובל, השם יאריך ימיו בטוב שותיו אלוהים, במקסיקו סיטי. שם האנשים, בית הכנסת הוא ליד הכנסייה ויש מגרש חנייה. ביום ראשון המגרש מלא בגלל הכנסייה, בשבת מלא בגלל בית הכנסת. עכשיו אני מכיר את הדברים האלה, אבל הרב בירנבוים שאל את הרב ציון לוי, מה זה המכוניות האלה? הוא אומר לו, הרב ציון, איזה מכוניות? הוא אומר לו, הנה! הוא אומר לו, אני לא רואה. הוא הנה, הוא אומר לו, אתה לא מכיר את הדיבר ה-11, בל תראה. יש דברים שרב לא צריך לראות. למה? אם יראה ויגיד דבר שהוא יודע שלא ישמעו, לא ישמעו. אמר לי הרב תובל, אני מעולם לא התרתי להם לבוא עם מכונית. מעולם. אבל אני גם לא לוחץ יותר, כי אם אני אגיד את זה, יפסיקו לבוא לבית הכנסת, לא ישמעו דברי תורה, לא יתפללו, לא יכירו אחד את השני, אז גם לא יתחתנו עם יהודים. לכן על זה הדרך, אני לא צריך להרחיב לכם, אתם מכירים את הסיפור הזה, את הדבר הזה. יש עוד סיפר אחד בישראל, גיל חובב, אני לא יודע אם אתם מכירים אותו. הוא אומר, הייתי בחתונה, בחופה, והחזקתי את אחד הקלונסאות של החופה. והייתי בגילוי ראש. חתונה ספרדית. פתאום אחד מהשעמת שמה אומר לרב, הרב הוא בלי כיפה. הרב מתעלם. הרב הוא בלי כיפה. עוד פעם הרב מתעלם. ככה איזה 3-4, בסוף הרב כתוב לא תוכל להתעלם.
פונה לגיל חובה ואומר לו, בני, מדוע אתה בלי כיפה? גיל מספר, אומר, עניתי לו, כיפת השמיים היא הכיפה של ראשי. אמר לו עליו, בסדר, הוא המשיך את החופה. ובזה סגר את העניין. כן? כן, אמרתי, גיל חובה. מי זה גיל חובה? גיל חובה זה הנין של בן יהודה, של אליעזר בן יהודה. והוא בישראל דמות מאוד מפורסמת, כי הוא שף, בשלן. אז זה מה שהוא אומר פה. לפעמים אנחנו צריכים לסגור את העיניים. לא להיכנס לקונפליקט עם הקהילה על דבר שאתה יודע שלא ישמעו את זה. וכאלה רבים כדי שלא יצאו תרבות רעה ויבוא יומו גדולה תשובה שמגעת על כיסא כבוד ואלו נוחלים קרן קיימת בעולם הנצחי. הוא מסיים, זאת הייתה הנהגת רבנות ישראל מיום שעמדו רגלי אבותינו על הר סיני עד היום הזה. כלומר, הוא אומר, נקודת המפנה היא האורתודוקסיה של המאה ה-19. הם החדשים. הם החדשים. זה החידוש. וזה הבעיה, וזאת הבעיה. תודה רבה. אנחנו ממש תענוג לשמוע על פרופסור ערן הראל, מודים לו על זמנו, כמה חשוב לנו, לכן לנו, ללמוד את הדברים האלו ממכם, שהדברים האלו הם נוגעים בדיוק לעבודה שלנו, יום יום. אני חושב שהרב המשיח, המשה ישראל חזן, אולי הוא הראשון שהתחיל לכתוב, להתמודד ולכתוב על דברים שהיום בשבילנו הם יותר תמידים, מעשים בכל יום. אז לפעמים אנחנו לא יודעים איך להגיב, איך להתמודד. לכן הנושא שבחר הפרופסור ערן הראל בשביל ללמוד היום, אנחנו כולנו ביחד ולהעביר לנו את כל החומר הזה כל כך מרתק, זה בשבילנו פותח לנו היום פתח לרדוף אחרי המחקרים האלו, על התשובות האלו, על לימודים כאלו, כדי להוסיף ידע ולא לטעות. אנחנו עוסקים בחיים של האנשים, בחיים הנצחיים. אם אנחנו מחמירים, אנחנו יכולים לגרום שלעולם כל הצאצאים של אותו אדם שירחק בגלל החומרה או בגלל היתר הלא טוב או החומרה הלא טובה, הוא יתרחק. הוא לא רק יתרחק מעם ישראל, הוא והצאצאים שלו וכל הבאים אחריהם. יש אנשים שחושבים, טוב, אני אעשה כך 5 אנשים חרדים, דתיים, קיצוניים, יש לי. זה אחריות. כמו אומר, הרבנים צריכים להיות צופים. איך אתה תגרום שהוא ילך להם? הוא וכל הבאים אחריהם, אשתו, בניו, ונכרים. פרופסור הסוסן הרב סיפר לי ש70% מהמהגרים מסוריה, שפרופסור מומחה בזה, כל ההיסטוריה של קהילת סוריה, שבאו לארגנטינה, התבוללו. לא אשכנזים. אנחנו מדברים על סוריה. למה? הם אמנציפציה. באו לפה, נכנסו לתוך החברה הארגנטינאית, לא היה... היו כל מיני סיבות. לא היה חינוך, לא היה זה, היה הקפדה מאוד מיוחדת שהתרחק לאנשים. האדם נכנס לאיזה מקום, הוא אומר, אני לא שייך לפה. אז הוא הולך, איפה הולך? אין מקום אחר. ברוך השם, היום מטרתנו זה למצוא אפשרויות לכל יהודי להמשיך להיות יהודי. זה המטרה שלנו פה. לכן, כל כך שמחנו לשמוע אותך, פרופסור ערן. אנחנו נהנינו מאוד, מודים לך לזמן. תמשיך ליהנות מארגנטינה, תאכל בשר,
תטייל בעיר הזאת היפה ובמדינה הזאת היפה, אבל אתה, אפילו שאתה רואה את העולם, מכיר את המשפחות וכל מיני לאומים, אתה מוגן להחזיק את האמונה שלך ואת התורה שלנו, וככה אנחנו גם רוצים להיות. תודה רבה. מישהו רוצה לשאול איזה משהו? מישהו רוצה לשאול משהו, יכול לפנות לפרופסור יריב. אני רציתי לשאול. כן, בבקשה. אם כתיבתו של הרב קזאן נעשה, כתיבתו או דרכו החינוכי נעשה פרי, אילו היו לו תלמידים או... הגישה שלו זה בטווח הקצר לפחות, כי היום זה יותר פתוחים לקבל את כאלה. אבל בזמנו זה התפשט, זה השפיע, הוא הציל... הוא לא יחיד בתפיסה שלו. זו, כפי שהוא כתב, הייתה דרכם של חכמי היהודים בארצות האסלאם. זאת הייתה הדרך. היכולת הגדולה שלהם הייתה יכולת ההכלה. להכיל גם את מי שלא שומר תורה ומצוות במלוא החומרה. הדרך שהם נקטו, וזה הפרי, זה נשא פרי הרבה שנים, עד עוד פעם המפגש עם האורתודוקסיה שבעיקר קרה בארץ ישראל. האורתודוקסיה באירופה אמרה, אוקיי, אנחנו לוקחים אחריות עכשיו על כל החיים, על כל תחום בחיים. הכל זה תחת הרב. חכמי ארצות האסלאם אמרו, אוקיי, אם הציבור לא מציית לנו לגמרי, אנחנו נחלק את הדברים לשניים. יש את החיים מחוץ להלכה, תכף אני אסביר, ויש את החיים שבהם היהודי חייב לציית להלכה, כי הוא צריך את ההלכה. למשל, הם ראו, וזה מתחבר לחופה שהזמנת אותנו לבוא לראות בבית הכנסת. למשל במצרים, רבני מצרים, הרב רפאל אהרון בן שמעון זצ"ל והרב אליהו בכור חזן זצ"ל, הם ראו שבעקבות ההשפעה של המודרניזציה, של האירופיזציה, חתונה הפכה להיות נשף ריקודים. כדי לבוא לנשף ריקודים, אתה מתלבש, או יותר נכון, את מתלבשת, בהתאם לנשף ריקודים. אז נשים הגיעו לחתונות, לחופות, בלבוש בלתי צנוע. עכשיו, אם הרבנים יגידו, אל תבואו בלבוש הזה, הם מקלקלים את המסיבה. מי ישמע להם? מה, באים לחופה העיקר או למסיבה העיקר? באים לריקודים. מה עשו רבני מצרים? אמרו, אוקיי, אנחנו מפרידים. חופה עושים בבית הכנסת. וכותב הרב רפאל אהרון בן שמעון, אם נעשה את החופה בבית הכנסת, כולם יגיעו לחופה בלבוש צנוע, כי הם יודעים שזה בית הכנסת. זה הטריטוריה של הרב. זה הטריטוריה של ההלכה. מה הם עושים אחר כך בחופה? אם אני לא יכול להתמודד, אני לא אתיר להם את זה, אני לא מתיר, אבל אני לא שותף. תדעו, אני לא בא לשם. זה אתם. ולכן, מה התוצאה? שאנשים המשיכו שיהיה להם כבוד, רספקט לרבנים. הדוגמה שאני אוהב לתת היא כזאת. אם היית הולך באשכנז ברחוב, והיית רואה מולך בחור עם סיגריה בשבת, ובא מולו הרב, מה עושה הבחור? נושף לרב את העשן בפנים. בקהילות שלנו, אם בחור שמעשן סיגריה יראה את הרב בקצה של הרחוב, יזרוק את הסיגריה, ילך לרחוב השני, ילך לרב, ינשק לו את היד, שבת שלום. עכשיו הרב מריח שהוא של סיגריה, אבל לא יגיד לו כלום. אתם מבינים את ההבדל? יכולת הכלה, גם
הוא ידע לבל שהוא יידח ממנו נידח. אתם מבינים? זה ההבדל הגדול. לצערי, במדינת ישראל, כולם מתיישרים היום לפי האורתודוקסיה הכי קיצונית. וחלק ממה שקורה היום במדינת ישראל, זה חלק מהעניין. מה? לא, הכותל שראינו עכשיו. הנה, כן, עכשיו ראינו דבר חדש בכותל, פה ישבו ישיב. אמרתי, פעם בכותל לא הייתה מחיצה בכלל. לא הייתה מחיצה. מי שרואה תמונות של הכותל, נשים, גברים, נכון, נשים עומדות לבד, גברים עומדים לבד, בתפילה, אבל ככה לא היה. אחרי שמדינת ישראל החזירה את הכותל לשלטון ישראלי, באו שוב אשכנזים ותבעו לשים מחיצה. אז שמו מחיצה בהתחלה נמוכה. לאט לאט המחיצה הזאת גבה. אחת התלונות של תמי פה, אשתי שיושבת, עשינו בר מצווה לנכד. הוא קורא בתורה, הם אנשים מאחורי הפרגוד, והם לא יכולות לראות. אמא שלי, שתהיה תאריך ימים, אישה בת 90, היא הייתה צריכה לעלות על ספסל בשביל לראות את הנין של הקורא בתורה. ועכשיו, החידוש הגדול שראינו, שעוד שמו עכשיו סדינים על המחיצות, שמא וחס וחלילה, בעיה. עוד מישהו? תודה רבה.